היי כולם, שלום, אהלן, היי. שנה חדשה, שנה אזרחית חדשה מתחילה ממש עכשיו, וגם שאנחנו בתוך החורף. ומה יותר טוב מחורף ושנה אזרחית חדשה מאשר לדבר על אהבה? משום מה תמיד שמגיע החורף, האמת היא שזה די מובן, כולם מחפשים את הרומנטיקה ואת הזוגיות ואת הביחד ואת להתקרבל ולהתאהב. בקיץ זה כבר סיפור אחר לגמרי, אבל אנחנו כרגע בחורף ונתעסק בזה. אז כמו שאתם יודעים, קלפי הטארוט מחולקים בעצם לקלפים ראשיים, שזו הסדרה הראשית, 22 קלפים, ויש לנו עוד 56 קלפים, שזה 4 הסדרות על פי הקלפים הרגילים, כאשר קלפי הטארוט הראשיים, 22, הם בעצם על פי האלף בית בעברית. ממש ככה מסדרים אותם. לצורך העניין, כדי שתראו את ההקבלה, קלף הקוסם, שהוא קלף מספר 1, שהוא האות א', אם תסתכלו טוב טוב, הוא נראה כמו האות א', עם היד למעלה והיד למטה, וזה סוג של א' בדפוס כמובן. עוד דוגמה למשל, קלף האדם התלוי, שהוא מסמל את האות למד, תסתכלו על הרגליים שלו, זה די מזכיר את האות למד, נכון? עכשיו, מכיוון שיש לנו 22 קלפים ו-22 אותיות, החלטתי שהפעם אני אעשה משהו שמתאר את האנשים שמסביבכם או אתכם, איך אתם מתפקדים כשאתם בתוך זוגיות, מערכת יחסים, התחלה של זוגיות, סוף של זוגיות, על פי האות של השם שלכם. עכשיו, אם אני כמובן לא הולכת לקחת את כל האותיות, אנחנו נדבר על שלושה שמות או 4 אותיות, אין לי מושג עדיין, אבל כעיקרון, אם זה בשם שלך או שלך, האות הזאת נמצאת, אז זה די מסמל אתכם בתוך הזוגיות הזו. ואם זה נמצא אצל הבן, בת זוג שלכם, אז זה מסמל אותם. יש כמובן השלכות אם זה האות שהיא בתחילה, ואם זה האות בסוף השם. לרוב אני עושה את זה בצורה כזו. אם האות בתחילת השם שלך, שלך או של בני הזוג, זה איך הם בתוך הזוגיות הזו. אם זה בסוף של השם, אז בדרך כלל זה מתהפך, משהו שם מתהפך. ניתן לכם למשל איזושהי דוגמה. יש את קלף, בכוונה אני אתחיל אותו כי כולם מפחדים מהקלף הזה, קלף המוות. הוא מסמל לנו את האות מם. מם. מוות, נחמד. אז קלף המוות, אות מם, זה מדבר לנו על מקלט. מה שהכוונה היא מקום ששומר עליך, שמגן עליך. כשזה מדובר על זוגיות, ניתן כמה קטנות. אם זה בתחילה של שם, אז בדרך כלל אותו בן אדם, אותו פרטנר או אתם, נותנים את המקום החם הזה, השומר והמגן. אם זה נמצא בדרך כלל בסוף של שם, שלך, שלך, שלהם, זה בדרך כלל אומר שאתם תמיד שם בשבילו, אבל זוגיות אין שם. זה יותר, אני כאן בשבילך, אני תמיד נמצא כאן בשבילך, אם אתה צריך משהו, זה אני כל החיים. זה כשזה בסוף. זה לגבי האות מם. עוד אות אחת אני אתן לכם, האות, קלף השוטה. קלף השוטה הטיפש הוא מספר 0, אבל שם אותו באות שין. שוטה, שין, אש. הוא מסמל אש, ילדותיות. התחלה, זה מדבר עם זה בתחילה של שם למשל, זה בן אדם אנרגטי, מושך את כולם, מלא באנרגיה, וואו, מלהיב, כמו אש, כמו ילד. ואם זה בסוף של שם, בדרך כלל בזוגיות הבן אדם הזה אוהב את החופש שלו. הוא נחמד לו, אבל ברגע שהוא מרגיש שהוא מאבד את החופש הזה, הוא פשוט לא שם, כי הוא ציפור דרור כזה, הוא חי בחופש. אז אנחנו נשתמש שם בשתי חפיסות. חפיסה אחת, בחרתי לקחת כמובן את הקלפים הראשיים, שאנחנו נוציא מהם תכף איזה אותיות אנחנו נתעסק איתם היום. וכמובן חפיסה מלאה של קלפי הטארוט שאנחנו נפתח. אז בואו נראה איזה קלפים, על אילו אותיות אנחנו יכולים לדבר היום. אני כמובן אערבב, ואני אערבב. אין לי מושג איזה אותיות יצאו, אבל כשאני אכוון לקלפים אני צריך להנמיך את המצלמה כמובן, ואז אתם תצטרכו להסתפק בידיים שלי ובקלפים שלי, שזה גם נכון. אז אנחנו מערבבים, ובזמן שאני מערבבת אני מכוונת את המצלמה מטה, אני אתן עוד כמה ערבובים ונגריל 4 קלפים. אוקיי, אז בואו נראה מה האותיות שיצאו לנו.
תזכרו, זה יכול להיות בשם של הפרטנר שלכם, חבר, חברה, גבר, האישה, הארוס, הארוסה, בן זוג, בת זוג, או אתם בתוך הזוגיות הזו. קלף ראשון, קלף שני, רגע, קלף שלישי וקלף רביעי. אוקיי, אז האותיות שיצאו לנו ואיתם אנחנו נתעסק היום הן. אגב, גילוי נאות, אם תצא לנו אות שהיא לא כל כך שימושית, שאני לא... יש בטוח אות כזה, אני אולי אחליף, אבל בואו נראה. אז יש לנו את קלף המרכבה, שהוא קלף מספר 7. יש לנו את קלף הירח, שהוא קלף מספר 18. יש לנו את קלף הכהן הגדול, שהוא קלף מספר 5. ויש לנו את קלף הקוסם נדיר, שהוא קלף מספר 1. שזה מעולה. אז יש לנו את האות השביעית, האות זין, שהיא המרכבה. יש שמות, זה יכול להיות בתחילת השם, כמו זאב, או זיווה, או זיו, או זוהר, ובסוף השם זה יכול להיות בועז, או אלבז, או... אין לי מושג. יש לנו את האות של הירח, שזו האות צדי. יש לנו את האות החמישית, שזה הכהן הגדול, שזה האות ה' הכהן הגדול. וכמובן יש לנו את קלף הקוסם, שהוא קלף מספר 1, שהוא מסמל את האות א'. אלה הקלפים שנתעסק איתם, אלה האותיות שנתעסק איתן, נראה לי. אולי נוסיף אחר כך עוד אות, אולי. אבל אנחנו חייבים להתחיל. אז מתחילים עם האות... אני יודעת, אתם רוצים שנתחיל עם האות א', כי בטוח למישהו יש הרבה שמות עם האות א' שמתחילים. לא כל כך מסתיימים עם האות א', אבל מתחילים. אז אנחנו נתחיל עם קלף הקוסם, עם האות א' בעצם. אני מכינה את הקלפים האלה ואנחנו מתחילים. אוקיי, אז האות א', אם השם מתחיל באות א', אגב, אנשים שהשם שלהם מתחיל באות א', הם בדרך כלל אלה שתמיד מוכנים לקרב. תמיד ועם הכל. יש בהם הכל מהכל, יש להם, הם תמיד קופצים, הם תמיד שם, הם תמיד נכונים ועומדים ומוכנים לפעולה עם הכל, עם כל האלמנטים שצריך. כשנמצאת האות א' בסוף השם, לקראת סוף השם, כמו גיורא או גיורא, לצורך העניין, זה מראה על אנשים שהם הרבה יותר סגורים, הרבה יותר ביישנים, הרבה יותר צנועים, שרק לקראת הסוף, הכוונה אחרי הרבה זמן, אנחנו בעצם מגלים מה הסוד שלהם ומה יש בתוכם. זה בקטנה על אות א' של קלף הקוסם. עכשיו בואו נראה על הזוגיות שלכם. אגב, הקלף שקפץ לי ראשון, חברים, זה קלף של אהבה חדשה. קלף של אהבה תאורה חדשה, כמו בגיל 14, 15, כזה אהבה נטו. אז חברים, מי שיש לו, קודם כל זה טוב, זה שנה אזרחית חדשה, אהבה חדשה, קודם כל לכולנו אהבה חדשה. זה כבר טוב. אהבה חדשה, מי שיש לו תאות א', אם זו את או אתה, אם זה אתם, שבזוגיות האלה שמתחילה, השם שלכם מתחיל באות א', אתם כנראה טיפוסים שאוהבים להתאהב. יש לכם קטע עם להתאהב, כן? וזה בסדר, זה הכי כיף שבעולם. ואם אתם מכירים או פגשתם או נמצאים עם מישהו, אז הבן אדם הזה הוא בן אדם של אהבה. בואו נפתח עוד 3 קלפים. יש לנו 1 ו2 ו3. אוקיי, אז א', מעבר להתאהב וההתאהבות והכי כיף שבעולם להיות מאוהבים, יש קצת בעייתיות. קודם כל, לא בעייתיות, יש המון מיניות, המון. יש משיכה מטורפת, שככל הנראה שהמיניות זה הדבר הדומיננטי מאוד בזוגיות הזו. המיניות זה הדרך של לבטא את האהבה כאן. ומצד שני, באיזשהו שלב זה לא מספיק. כי צד אחד מאוד מיני, מאוד רוצה, מאוד אוהב ומבטא את זה בצורה הזו, והצד השני רוצה יותר משמעות, יותר בשר, יותר עשייה. אוקיי, הכל טוב יפה, יש בינינו מגע, יש בינינו הכל, אבל קצת מעבר לכך. אז העניין הוא כזה, או
תגידו לעצמכם, זה המצב. אם זה אתם שמתנהגים ככה, מן הראוי שתמיד מי שאיתכם ידע שאתם אנשים מיניים, כאילו זה האיש שבשבילכם, זה הזוגיות בשבילכם, זה המרכז, זה הבסיס, בלי זה אין. ואם זה הצד השני ואתם מרגישים שזה הדרך היחידה שאתם מתקשרים, אל תלכו ותשבו בצד ותרחמו על עצמכם, זה לא. אתם פשוט צריכים לבוא ולהגיד, הלו, יש עוד קצת מעבר לכך. ועוד שני קלפים אחרונים שאנחנו נדבר על עוד א', והם יהיו 1 ו2. מהמם. העשייה והכל, ואנחנו עדיין נראים שהכל בתוך החומה. קלף השמש מראה על אושר ממש המון אושר, המון אור, המון צמיחה, המון פריחה, אבל הכל מגודר, הכל סגור, הכל ממורכז שוב לכיוון אחד. יש כאן את המאבקים הפנימיים, יש פה את הכל. לפי דעתי, אוקיי, אז בואו נעשה שיחת סיכום. א', אם הפרטנרים שלכם מתחילים במאות א', השם שלהם מתחיל באות א', או אם פגשתם מישהו שמתחיל באות א', או אתם נמצאים בזוגיות כזו, תבינו שהדרך שהם מראים את האהבה, הדרך שהם מראים את החיבור ואת כל מה שקשור בזה, היא מאוד מינית, מאוד חושנית. הם צריכים להרגיש מאוד מיניים וחושנים, והם גם, זה מה שהם מקרינים מעצמם. אם אתם אנשים שמאוד אוהבים הרבה מעבר לכך, ולצאת עם זה החוצה, ושאותה כימיה מינית היא תהיה בחוץ, זה לא יקרה. זה עדיין לא אומר שהאנשים לא איתכם, הם כן, אבל הם יודעים להיפתח רק שם. אם זה אתם, אני לא אומרת שזה לא בסדר, זה בסדר גמור, אבל תסתכלו שהצד השני לא נמצא בחסך. ואם זה אתם שנמצאים בחסך, או שתדברו על זה, ותגידו, זה לא שטוב לי, טוב לי, אבל אני צריך כמו שאתם, כמו שאתה רוצה, כמו שאת רוצה להרגיש נחשקת, אני רוצה להרגיש נחשק, גם כשזה מעבר לגבולות של המיטה והחדר והחיבור. זה לגב, אתם רוצים עוד קלף אחד אחרון לסיכומו של עניין? בואו נוציא אותו, מצא ככה 1, 2. אוקיי, זה קפץ לנו. טננם. עקרונית, נסיך המטות, מעבר לכך שהוא מסמל את מזל קשת, שהוא די הסתיים לפני מה, הוא גם מדבר על דואליות. מה שאומר שככל הנראה, אם אתם תמשיכו במצב הזה ואף אחד לא ידבר, והצד שחסר לו לא ידבר על החוסר, והצד שמלא לו לא יבין שצריך לתת גם לצד השני, זה יגרום לרצון לקבל את מה שחסר במקום אחר. וחבל. וזהו, בואו נעבור לאות הבאה. אז הקלף הבא, האות הבאה שלנו היא האות זין, וזה קלף המרכבה, והיא מסמלת, האות הזו מסמלת בעצם שהכל זורם ויציב כמו שצריך. כאשר זה מדבר על בן אדם בתוך זוגיות, בדרך כלל בהתחלה הכל יפה, הכל קבוע, הכל זורם, הכל הולך בדרך הישר, כאילו מדוגם, ממש כמו המרכבה שהולכת קדימה, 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 בקו ישר. העניין הוא שבאיזשהו שלב, ואנחנו מדברים על האות זין, זה יכול להיות זאב, זיו, זיווה, זהבית, זלדה, וכו' וכו' וכו'. ואם זה בסוף, אמרנו בועז, או ארז, או לירז, וואי, יש הרבה דווקא מאוד זאת בסוף. אוקיי, אז אמרנו, בהתחלה הם אנשים של כן וזרימה ולב, והכל יציב, והכל יפה, והכל בנוי לתלפיות. העניין הוא שבאיזשהו שלב, אם זה בסוף השם, נראה כאילו שאותו בן אדם, אם זה אתם או אם זה הפרטנרים שלכם, אתם לוקחים את המושכות לידיים, וכאילו אתם אלה שקובעים את הדרך. כאילו, אתם הרוכבים, אתם אלה שמנהיגים את המרכבה, אתם אלה שמחליטים, כאילו, אלה שהסוף שלהם הוא אות זין, הם אלה שמחליטים לאן זה זורם. השאלה היא, אני שאלת היא, אם זה הפרטנרים שלכם, אם אתם אוהבים שאומרים לכם איך ללכת, ואתם פשוט יושבים ונותנים לכל לזרום, כאילו אתם בתוך אבוב, או אם אתם אלה שדווקא הצד השני, ואתם אלה שלוקחים, אתם צריכים להסתכל, אוקיי? מה קורה עם הצד השני?
עכשיו בואו נראה מה הקלפים ומה הזוגיות שיש לנו לחברים פה. יצאו לנו שני קלפים, אתם זוכרים שאני אוהבת שקופצים קלפים. אז קודם כל קפץ לנו קלף גלגל המזל, ואת זה אנחנו נוותר ונעשה פה בינתיים אחד. קלף גלגל המזל אומר כמובן שדברים יכולים תמיד להשתנות ולהתהפך, וזה מאוד מתאים אגב לקלף המרכבה, כי דברים פתאום משתנים מהכל זורם ישר לבן אדם שלוקח את המושכות. אז בואו נתחיל ככה. אם אתם אנשים שאוהבים שינויים ואין לכם בעיה שמישהו לוקח את המושכות, או שאתם אלה שאוהבים לקחת את המושכות, זו הזוגיות שלכם. יש לנו 3 קלפים ראשונים, 1, 2 ו3. אוקיי, אז יש לנו את קלף הכוח, העוצמה. יש לנו את נסיך החרבות, ויש לנו את אס מטבעות. אס הוא מהמם. אס מטבעות, בדרך כלל כשמדובר על החיים בכלל, מדובר על עסק חדש, או על רכש חדש, הכנסה חדשה, משהו חדש. אס הוא טוב כי הוא משהו חדש וטוב כהתחלה. אז אולי הזוגיות עם האות זין היא סוג של עסק עבור מי שהשם שלו מתחיל מאוד איזו, או סוג של אני משקיע את כל כולי, וזה טוב, כמו בהתחלה, כמו מרכבה, להשקיע את הכל, אתה בא עם כל האמביציה שבעולם, טוב לך, אתה משתמש בכוח שלך מבפנים, זאת אומרת זה הכוח הפנימי, המון כוח פנימי, המון נטייה, הכל בעדינות, הכל בנועם, ויש לנו גם את נסיך החרבות, שהוא קצת מעופפי, המון דברים בראש, המון דברים בראש. מחשבות, מה יהיה? הכוונה היא שהרבה חיבור ורגש בינתיים אין לנו. יש לנו כן יציבות, יש לנו כן רצון, יש לנו כן השקעה, אבל בינתיים בואו נראה מקום הרגשות עוד 2 קלפים. 1, קלף הכהנת הגדולה, שבדרך כלל הוא אומר שרב הנסתר על הגלוי, ואביר החרבות שפורץ לנו בדהרה, שזה השינוי של המהפך הזה של המרכבה. מה שאומר דבר כזה, הבן אדם הזה, כאילו האות הזו, הזוגיות הזו, כמה שנראה לכם שאתם מבינים ומכירים, בסופו של יום, זה לא. הבן אדם שאיתכם הוא איתכם, פה אין עניין, זה לא עניין של בוגדנות, בטח שלא, ובטח לא שום דבר כזה. מה שכן, הוא חי בזרימה של החיים שלו. הוא אוהב להנהיג ולהדריך את החיים שלו. הוא רואה בזוגיות כעסק, ועסק צריך להשקיע, ויש דברים שמותר ויש דברים שאסור, וצריך ללכת ככה ולא בדרך אחרת, ומי שאוהב את זה, תענוג. למה לא? קלף הלב בתוך של הקלף הזה יצא לנו 7 חרבות. 7 חרבות יכול להעיד על תחושה של רמאות, תחושה של מישהו רימה אותי, או שאם זה אנחנו באות הזו, אנחנו אלה שמרמים. הכוונה היא לפעמים אתם בתוך זוגיות כזו, שפתאום אתם אומרים, מה נהיה? מה קרה? מה השתנה? כאילו עד עכשיו הכל זרם יפה ויציב וטוב, הכל כמו שעון, מתוקתק, אין הפתעות, אין שינויים, ופתאום אין לי say בזוגיות הזו. אני לא מחליט, אני לא קובע. וכאן התחושה הזו של מה? שיקרו לי, או אני שיקרתי לעצמי, או לא ראיתי נכון, או שוב, כמו שאתם זוכרים, אולי זה מכוון עליכם, תלוי לגבי האות זין. זוגיות נחמדה, אחלה, מאוד יציבה למי שמחפש יציבות, לעתיד רחוק וקדימה בסערה חופשי. רק תדעו שהדרך, המושכות, היא בידיים שלו, שלך, שלך. זו האות השנייה. בואו נמשיך. אז האות הבאה שלנו היא האות צדיק, קלף הירח, שאתם רואים שיש בו חצי ירח, חצי שמש, בו הקלף באות צדי, מלשון חציון. מה הכוונה? בדרך כלל האנשים שהם
השם שלהם מתחיל באות צדיק, למשל צחי, צור, צור חבר מאוד מאוד טוב, צחי, צור, ציפורה, צדי, צבי, ונגמרים באות צדיק, איזה שמות מסתיימים באות צדיק? לא יודעת, לא יודע, מושג, טוב, עזבו, לא משנה. אז האות צדיק, עקרונית, חציון, מה הכוונה היא? זה אנשים שהם, יש בהם חצי וחצי, הם חצי פתוחים רגשית, חצי פתוחים פיזית. הם גם נסתר וגם גלוי. הם גם הכל וגם לא כלום. הם חצי בהכל. יש בהם גם וגם. אם זה בסוף של השם, בדרך כלל, זה לא כזה נחמד, כי הם בדרך כלל מראים את השני, את הנסתר ולא את הגלוי. את הפתיחות הפיזית ולא את הפתיחות הרגשית. זה לגבי האות הזו. עכשיו בואו נראה לגבי האות צדיק, צבי, צחי, צביה, ציפורה, צופית. מי הפרטנרים שלכם או מי אתם בתוך הזוגיות הזו? אז הפעם לא קפץ לי, כן קפץ לי קלף, והקלף שקפץ לנו הוא מהמם. שני גביעים. קלף אוהבים. נכון, הוא בא אחרי אס, גביעים שמדבר על אהבה חדשה. פה זה אהבה. אהבה עם מלאך שמברך אותה מלמעלה. אהבה. האנשים עם האות צדיק הם אנשים שבאים לזוגיות עם אהבה. מתוך אהבה, רצון לאהבה. אהבה. בואו נראה עכשיו 3 קלפים. קלף ראשון, קלף שני וקלף שלישי. מאוד מוזרים. יצא לנו את קלף הכוכב. יצא לנו את הקיסרית. ויצא לנו את 10 חרבות שמדבר על מפלה. עכשיו בואו נראה מה הקטע. יכול מאוד להיות שהאות צדיק הזה, אם זה אתם או אם זה הבני זוג שלכם, סבל מפרידה מאוד מאוד כואבת. כמו שאמרתי, כנראה שהאות צדיק, היא או הוא, אתה או את, חוו פרידה או פגיעה מאוד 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 מאוד, מאוד מאוד כאילו, אכזבה. והראש שלהם די לא משחרר. הם אנשים של אהבה, אבל זה לא משחרר, זה יושב להם תמיד על הראש. מצד שני, המון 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 נתינה, כמה שיותר לתת בתואר, באהבה. אז כמו שאמרתי, הם נתינה, והם רוצים ילדים, והרמוניה, וזוגיות, ומיניות, וממש, וואו, קסם של אהבה טהורה ופוריה ומלאה, בדבש, מה שנקרא. אבל שוב, הראש שלהם עדיין תפוס, כאילו, בראש בפנים, אותה, היא, הוא, אתה או את, שהשם שלכם מתחיל, כמו שאמרנו, באות צדיק. יש פגיעה שאתם לוקחים אותה איתכם, הם לוקחים אותה איתם. זה שם, זה תמיד יהיה קיים, תדעו לכם. שלא תחשבו שזה נעלם משם. עוד 2 קלפים. אוי, מהמם. 2 הקלפים הבאים הם קלף האוהבים. כמו אדם וחווה, ועץ החיים ועץ הדת. זה הקונוטציה הראשונית שקוראים את זה. וקלף מדהים של 10 גביעים שמדבר על, תסתכלו, מוקף באהבה. באמת, האנשים האלה זה אנשים של אהבה. ואנשים של נתינה אמיתית, נתינה מתוך, נתינה תמימה, נתינה כמו מים. אהבה בתולית לחלוטין, עם קאץ' קטן שתקוע להם בראש, מה שאומר, שאם זה אתם, ואתם דווקא אלה האימהות צדים, ואתם אלה שבראש עדיין פגועים או דפוסים במשהו שהיה, שחררו. ואם זה הם, תדעו שזה שם. והקלף האחרון כמובן שמסכם את הכל. יצא לנו את נסיך הגביעים. המון רגשות יש כאן. נסיך הגביעים, שהוא מעבר לכך שהוא מסמל את מזל דגים. נסיך הגביעים מדבר על קשר שיכול להיות באיזשהו שלב, בן אדם יכול להרגיש כמו הדגים עצמם, פעם ככה ופעם ככה, פעם למעלה ופעם למטה, המון רגש, אבל זה יכול להגיע להקצין לפעמים לאובססיביות, ממש, להיות מכור, להיות מכורה אל, וזה כנראה מגיע בגלל זה, בגלל הפחד לאבד.
מתוך הפחד לאבד, זה מגיע ממש לחנק. לא חנק, אולי לא, אבל כן אובססיביות. כן המון אהבה, כן המון נתינה, כן הכל, זה אחלה. מי שאוהב אהבה זה בתולי לחלוטין, וזה מדהים, באמת מדהים, וטוב שיש טוויסט, למה אין שום דבר מושלם. ונעבור לאות הבאה. אז האות הרביעית שלנו היא האות ה'. ה' הכהן הגדול. ה' מלשון החשיבה, העמקה, המחשבה. האנשים שהשם שלהם באות ה' מתחיל באות ה', הדר, הודיה, הוד, הוא, היא, משנה, מסתיים באות ה', יש לנו המון שמות שמסתיימים באות ה', יהודה, דווקא יהודה הלכתי, אוקיי, המון שמות שמסתיימים באות ה'. עכשיו, בדרך כלל מי שיש לו את האות ה' בתחילה, הם אנשים שאוהבים הכל, החשיבה עמוקה, לקחת את הכל ממש בכובד ראש, בעומק, בהמון השקעה. אבל אלה שיש להם את האות ה' דווקא בסוף השם, הם תמיד מנסים למצוא דרך להישאר באותה זוגיות. הם חייבים, הם אנליטיים, הם חייבים למצוא מוצא. הם חייבים למצוא את הדרך להישאר בזוגיות שאולי לא כל כך בריאה להם. זה ככלל. עכשיו בואו נראה, חברים, אוי, יש לנו 2 שקפצו. מה אתם אומרים? בואו נלך על האדם התלוי. הנה, נלך, זה יהיה הקלף הראשוני. קלף האדם התלוי. מעבר לכך שהוא מסמל את האות למד, כמו שסיפרנו לכם, האדם התלוי זה בן אדם שבעצם תלה את עצמו הפוך, כדי לראות את הדברים בצורה אחרת, מכיוון אחר. פשוט הפך את עצמו ולקבל הערה, לראות את הדברים אחרת. ממש כמו הכהן הגדול שמנסה למצוא דרכים או פתרונות כדי להישאר באותה זוגיות שאולי לא כל כך בריאה לו. אז בלב של האדם התלוי, הבן אדם הזה שאנחנו מדברים עליו, בת הזוג שלכם, בן הזוג שלכם, אתם בתוך הזוגיות הזו, אתם תמיד מחפשים איך לסדר את העניינים, איך לסדר את הכל. גם אם אין איפה לסדר ואין, אתם לא מוותרים, אתם תנסו לשנות, תנסו לראות את זה אחרת, תנסו להראות ולהסביר. הם ינסו להראות ולהסביר. אוקיי, בואו נוציא 3 קלפים ראשונים. 1, 2 ו3. אוקיי. הסגנון זוגיות עם האנשים האלה, שתמיד אנחנו אמרנו שיש יותר ה' בסוף, זה הגיוני, כי אלה שיש להם את ה' בהתחלה הם אנשים שאוהבים, לוקחים את הזוגיות לעומק, הם נותנים ויושבים ומדברים איתכם, או הבת זוג או הבן הזוג, הם אומרים ויש להם המון ידע והם אוהבים לשתף, והם סוג של, אתם רואים בהם גורו בהתחלה, כאילו הידע שלהם מדהים, אבל אלה של הסוף זה הולך ככה. קודם כל, לפעמים בזוגיות הזו, עם כל הכבוד לידע והחוכמה ולקחת את כל הדברים לעומק, אתם בתוך זוגיות כזו לפעמים מנסים למצוא את השקט, ואתם כאילו מחפשים איך לברוח במחשבות למקום יותר שקט, יותר רגוע. לא שלא טוב שם, אבל אתם צריכים שקט, כי יש המון רעש במוח עם זוגיות כזו. מצד שני, כמו שאמרתי לכם, קלף השמש, יש את הכיף והאושר והכל בתוך הזוגיות הזו. זה מקום שהוא לא רע, הוא מקום שהוא טוב. אבל הצד השני, מי שנמצא עם בן אדם שהשם שלו מתחיל באות ה' ומסתיים באות ה', מרגיש כל הזמן שהוא חייב או להילחם בדברים שלו עם עצמו, או להיות תמיד בקונטרול, כי תחשבו על סיטואציה שאתם נמצאים בזוגיות שהיא אחלה, היא עושה לכם טוב, היא מכילה והיא אוהבת והיא חמה, והיא בן אדם מדהים ובן אדם טוב, אבל לא נראה לכם שזה יכול להתקדם מעבר לקשר באמת חברי ואוהב, אבל הבן אדם שאיתכם מראה לכם את כל הדברים של למה אנחנו טועים, למה אתם טועים. וזה נשמע משכנע, כי הם באמת משכנעים והם באמת חכמים ואתם באמת אוהבים את מי שהם, אבל אז אתם מחפשים את הבריחה בראש. 2 הקלפים הבאים שלהם יצא לנו את לולה. קודם כל את מלך הגביעים, שהוא מסמל את מזל סרטן, שסרטן זה
מזל סרטן זה הבית, והחום של הבית, והכל בתוך הבית, והכל, כאילו, זה קלף של אהבה כיפית, של משפחתיות, והכל בנורמה, וטוב, ואין הרבה שינויים, אין הרבה, די מונוטוניות, שזה טוב. מצד שני יש לנו את קלף השטן. קלף השטן עקרונית מדבר על דברים שמשפיעים עלינו לעשות דברים שהם לא טובים, או בדרך כלל זה מדבר על להיות בזוגיות שאתה בעצם מנצל בה, או שאתם נמצאים בזוגיות שמנצלת אתכם. זה, יש לנו לדוגמה, יש לנו את היין שהוא משקר, ויש לנו שכרון, כן? והאש היא אוכלת כדי, ואתם כאילו הכבולים בשרשראות, למרות שבפועל אפשר להוציא את השרשרת בשנייה מהראש, אבל זה תופס אתכם. כאילו הבן אדם הזה, האות ה', הם מצליחים להשאיר אתכם שם, זה מצליח להם, הם בצורה זו או אחרת, בהשפעה זו או אחרת, אולי אתם אוהבים את מה שהם נותנים לכם, או את מה שהם מייצגים, או את איך שהם מול כולם, וזה תופס אתכם במקום הנכון או לא נכון, זה לשיקולים שלכם. אבל הקלף של הלב של הזוגיות הזו הייתה לנו את קלף הדאגה, מה שאומר שאתם לא כזה רגועים. הזוגיות הזו טובה, היא יציבה, היא חכמה, היא בוגרת, מאוד בוגרת. הרעיון המרכזי פה הוא בית, לבנות בית, להקים בית ולגדול. כמו אלה שממש השקעה לעתיד בטוח, לאט לאט, משפחה, ילדים לפי סדר יום. ואם זה לא מתאים לכם, אתם די נתקעים שם כי מצליחים לתפוס אתכם במקום איפה שהם מצליחים. המוח שלהם מצליח להשפיע עליכם. שאלה נשאלת היא אם נחמד לכם לברוח מדי פעם, ואז לחזור. הכוונה היא לברוח בראש, ללכת פתאום לקפוץ לחברים, או, לא יודעת מה, לברוח קצת, לנשום ולחזור, כי אתם יודעים שהבן אדם שמולכם הוא מדהים, או שנמאס לכם ואתם באמת רוצים להגיד לו שזה לא קשור אליו, כי המשפט זה לא אתה, זה אני, אבל זה באמת לא הוא, זה אתם, כי זה לא מתאים לכם. אז אלה היו 4 האותיות שלנו. אני יודעת שבא לכם מאוד אות, נכון? מה אתם אומרים? מעניין אם נמציא עוד אות אחת, הכל תלוי. אמנם זה קלף אוהבים, אבל זה האות ו'. לא נראה לי שיש הרבה אנשים עם האות ו'. יש את ויקי, שהיא חברה מאוד טובה. יש ויקטור, יש ויקי, ויקטור, יש ולד, יש המון ברוסית לפי דעתי, ומסתיימים באות ו' זה עידו, שילו, שילו גם מסתיים באות ה', כל מיני קיצורים מסתיימים באות ו'. נראה לי שזה קלף שהוא קצת בעייתי עם אותיות, אבל אני כן יכולה להגיד לכם שקלף אוהבים מדבר על הכל בתוך הבית וזה לא עובד בחוץ. זוגיות עם אנשים עם אות ו' הם מלאים בתשוקה, מלאים בנתינה, אבל הכל במסגרת של בתוך הבית. בחוץ זה לא עובד. הם לא יוצאים איתכם החוצה עם זה. מכירים את הסוגי קשרים וזוגיות האלה? טוב, אני אאסוף את הקלפים ואני אחזיר את המצלמה אליי ונעשה סיום. אוקיי, אז אלו היום 4 קלפים, 4 אותיות. אם לחלקכם לא הייתה את האותיות האלה, יחסית, כי האמת היא חוץ מהאלף שהיא די נפוצה, היו די אותיות קשות, אבל אני אתן לכם קצת, מה אני אתן לכם עוד למשל קלף. קלף. אוקיי, בוא נראה למשל, אם מדברים על מישהו שיש לו את האות שין מההתחלה, תחילת השם שלו. שין, כמו שאמרתי לכם, זה קלף הטיפש השוטה. אמנם הוא מספר 0, אבל הוא האות שין. הוא כמו אש, בוער, הכל בוער בו. זה כיף להיות עם אנשים כאלה, הם סוחפים אתכם. אבל יחד עם זה, אנשים כאלה כאילו לא יכולים להיות סגורים באיזשהו שלב במקום אחד, והם רוצים את החופש שלהם. אז הם טובים לסערת רגשות, כאילו, תקופה מסוימת שבא לכם ככה. ואולי זה אתם בכלל, זה וואי, אנשים מדהימים.
אבל הם לא נשארים במקום אחד כל הזמן. אם ניקח למשל את קלף יום הדין. קלף יום הדין הוא מייצג את האות רש. אני מכירה הרבה אנשים עם האות רש. רמי, רחלי, רעות, רומי, רבית, רינת, רועי, הבן שלי. אנשים עם האות רש, העניין שלהם שהם נחרצים. הם כולם שם, הם מאוד מקובעים על משהו, הם עושים אותו עד הסוף, הם נחרצים על הכל. אז גם בזוגיות, הם את הנשמה נותנים הכל מהכל, הכל מהכל, הכל מהכל. אלה שיש להם את הרש בסוף, כמו נאור, מאיר, נופר, תמר, יש הרבה מאוד רש. הם מאוד נחרצים גם כן, אבל הם לא מתייעצים, הם לא אוהבים לקבל עצות. הם אוהבים לתת את העצות. פשוט ככה, הם קובעים, יום הדין. הם מחליטים, וזה הם מחליטים. הם לא מתייעצים איתכם, הם לא שום דבר, זה לא אומר שההחלטות שלהם הן לא טובות. אבל יש בעיה בזה אם אתם אנשים שגם אוהבים לתת דעה, אז האות רש, בסופו של יום, בסוף של שם, זה אנשים שיהיו איתכם, טוטל, אבל הם גם יעשו דברים בלי לשאול, הם יחליטו עבורכם, הם יקבעו מה אתם אוהבים. שאלה אם אתם אוהבים ללכת, להיות שעננים ולהגיד, אוקיי, שיעשו בשבילי, אני לא צריך את זה. איזה עוד קלף ניקח? קלף הנזיר, שהוא האות ט' מבחינת טוהר, מבחינת טוב לב, מבחינת הכל טהור, הכל טהור. זה אנשים, באמת, טל, מי שמתחיל בעוד טל, טלי, טופז, טליה, טל, מה יהיה איתי עם טל? anyway, זה אנשים שבאמת הם מאוד הוגנים, הם באים במקום טהור, במקום טהור לחלוטין. והעניין איתם זה שחשוב להם, גם אם מערכת יחסים לא טובה להם, חשוב להם לסיים את זה נכון, לסיים את זה טהור, לסיים את זה נקי. הם אנשים, שתבינו, זה הנזיר, הם הרבה לא אוהבים להיות בזוגיות, אבל כשהם שם, הם באים מהמקום הכי נקי שיש, וכשהם עוזבים, הם לא ישאירו אתכם שבורים. אתם תאהבו אותם גם כשהם הולכים. מי מסתיים עם האות ט'? מאות ט'. אין לי מישהו שמסתיים עם האות ט'? לא, יש לכם אתגר בשבילי. מי שמסתיים עם האות ט' זה די הפוך. התואר והכל קיים, אבל מה שיוצא החוצה זה יוצא בזמן הלא נכון, זה יוצא מתי שלא צריך, והם רואים את הנכון ואת הטהור ואת הטוב אחרי שהכל נגמר, וזה חבל. זהו, אני מאמינה. האם היה לכם מה? אני שמחה. אתם מחושבת, אני קל לי, ווואי, אני אכין לכם סרטון עוד אחד, עוד כמה שאלות, עוד כל מיני דברים, ואם יש לכם שאלות, תשאירו לי אותם. אוהבת אתכם, תודה שאתם כאן. אם לא הצטרפתם עדיין, תצטרפו, אני אשמח. כן, הצטרפתם כל האהבה שבעולם. ואמן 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 שקט, שלווה ושנה אזרחית נקייה וטהורה, ושכל החיילים יחזרו הביתה. שיהיה, טוב, להגיד שלום עולמי זה קצת מוקצן, כי אין דבר כמו שאמרתי לכם טוטלי, אבל שיהיה רגוע ושקט וטוב, שנה אזרחית מוארת. יאללה ביי.